שמי פרופסור איתן בלומנטל, מומחה למחלות עיניים, קטרקט וגלאוקומה, מהמרכז הרפואי הדסה עין כרם בירושלים. ההדרכה שלי תתמקד באבחון ובטיפול של קטרקט, מחלה שכיחה ביותר בגילאי מעל 65. אנשים בני 65, 70, 80, שהסתכלו מסביב על חבריהם, ואם הם עדיין לא עברו ניתוח קטרקט, שכיח מאוד שאחוז גדול מהאנשים בני גילם כבר חוו את החוויה של ניתוח קטרקט. ההדרכה הזאת תכלול הסבר קצר על מהו קטרקט, ממה הוא נגרם, למה הוא קרה דווקא אצלי, ומה אפשר לעשות כדי להתמודד איתו, מאפייני המחלה, מה מרגישים כשלא רואים טוב מקטרקט, מתי לתזמן את הניתוח, מתי צריך ומתי עדיין מוקדם מדי כדי לחשוב על ניתוח קטרקט, מה עושים כשיש עוד מחלות עיניים וגם קטרקט, איך פותרים את הפלונטר הזה, איך מרפאים את העין, איך מסדרים את הכל, שיהיה במקום וששאר המחלות ירגעו. נדבר קצת על ניתוח קטרקט, מה עושים בניתוח, מה קורה שם בתוך חדר הניתוח, מה עושה המנתח, מה המטרות שלו, ולמה מוציאים את העדשה האחורה ומשתלים עדשה מתקפלת מלאכותית בתוך העין. מה הסיכונים שעלולים להיגרם בניתוח קטרקט, ומצד שני, מה הסיכויים, מה הדברים הטובים שאנחנו יכולים להרוויח כתוצאה מהניתוח. אני אתאר בקצרה את יום הניתוח, מה קורה באותו יום, מה יקרה מיד אחרי הניתוח, ומה יקרה בימים ובשבועות שלאחר הניתוח. נדבר טיפה על המושג שנקרא קטרקט משני, ובסוף יהיה הזדמנות לענות על שאלות שעדיין לא כיסיתי בהרצאה, שחלקכם אולי עדיין מוטרד מהם. ובסיכום, הייתי אומר שבהדרכה הזאת אני אעבור על נושאים שמעניינים את אלה שכבר אובחנו עם קטרקט, אלה שמיועדים לעבור ניתוח קטרקט, וכמובן בני משפחתם וחבריהם. אני מזמין אתכם להצטרף אליי, בתקווה שתשכילו ותמצאו עניין. תודה. מי עלול לפתח קטרקט? השאלה הזאת עולה הרבה פעמים כשמגיע אליי פציינט, יחד עם בני משפחתו. ובדרך כלל בני המשפחה שואלים אותי, למה זה קרה לסבתא או למה זה קרה לאבא? והשאלה היא, מי מאיתנו עלול לפתח קטרקט? והתשובה, כולנו, כולל אותי, אם נחיה מספיק שנים, וכשאני אומר מספיק שנים אני מתכוון שנחיה עד גיל 90, 100, הלוואי אפילו 120, נפתח קטרקט. ולמה? קטרקט הוא מין תהליך מאוד מאוד איטי שככה זוחל עלינו, לאט לאט במשך שנים, אפילו עשרות שנים. אם ניתן לו להתקדם עד גיל 120, לדעתי, כולנו, או בוא נאמר, כמעט כולנו נפתח קטרקט. מצד שני, אני מקווה שבסוף ההדרכה הזאת אתם תפנימו ותרגישו שהשד בעצם לא כל כך נורא. ומי שמגיע ליום שצריך ניתוח קטרקט, אחריו פתאום חוזר לראות מצוין, ובסך הכל די מרוצה מהמצב אחרי הניתוח.